אוקיי, סבבה. אז השאלה שלנו, מה היית לוקח איתך לאי בודד עם פרות? סותם אף. זאת הבחירה הסופית שלך? אתה לא רוצה לשנות את ההחלטה? יש גלגלי הצלה? יש לנו את העזרה של הסטטיסטיקה או את העזרה של הנכון לא נכון, איזה אתה רוצה? סטטיסטיקה. אוקיי, את העזרה של הסטטיסטיקה, אנחנו נראה כמה אנשים מבין כל ה6 מיליארד בעולם רצו לבחור דווקא סותם אף לאי בודד. נראה האם זאת ההחלטה הנכונה או לא, זה השיקול שלך. טים טים טי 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 טי. נמצאו שתי אנשים. אחד, מיקום ארץ ישראל, מבשרת, שם נתנת. 2, מיקום שוודיה, שם גופה של שחיין הבר השוודי. אוקיי, אז ההחלטה בידיך, האם אתה סגור על החלטתך? תראה, אני סומך על שוודים. אוקיי, נעבור לשאלה הבאה. זה שאלה 3 סעיף ב'. מה היית לוקח איתך לאי בודד עם כדורי טניס שעפים מצד לצד? תראה, יש לי התלבטות בין מתקות לבין רשת. אני אקח מתקות. אני בטוח שכולם יסכימו עם ההחלטה שלך. אין צורך לקחת אפילו גלגל הצלה או חבר טלפוני או שאתה... שכח מזה. אז לשאלה... ואת מעיפה לי את הזירה. מה? זה מגעיל? אז לשאלה הבאה, יש לך תמונה עם ירוק, לבן וצהוב, אמרנו נכון? יש לך עיניים לבנות באמצע הירוק, יש לך כנפיים על הצהוב ועל הלבן, כנפיים ככה, הראשונה עם נוצות, השנייה עם תפוח לבן, השאלה הנשאלת היא, איזה צבע אתה רוצה את המסגרת? כחול! תשובה נכונה! זכית ב1,000,000 שקל. מתנת. מוגש בחום מעדנות. עכשיו לשאלת הסקר. זה השאלה שיענו הכי משהו שיש. בעצם זה הקליימקס, אפשר להגיד, של התוכנית, סבבה? והשאלה היא, באיזה צבע אתה אוהב את המספריים שלך? תשמע, ירוק זה הקלאסי, אבל אם רוצים לגוון, אז אדום. הבנתי, אדום זה מין, זה צבע חושני, אך ביישן. וטוב לגזירה. שמע, אני גזור על הצבע הזה. זה מתאים לי לגזרה. מה שכן, רק לא בכתום, אני לא אוהב לגזור בצבע גזר. זה ממש כאילו מגזרזר את הגזירה של הגזר. זה לא גזירה. זה בכלל לא גזירה, ושתדע לך, זה גם שחיתות, וזה גם שערוריה. קומבינה. אגב גזירות, נפוליאון זה מגעיל. זה היה וואחד קישור, זה היה איזה, גזרת את הנושא, עשית cut and paste. קופי אנד פייסט. בסדר, אבל יש גם... קונטרול C, קונטרול V. סחטן. קונטרול, אלט, דליט. בתחת שלי. אז כבר הגענו לסיום. הסיום, הגיע הסיום. לא, אני מבקש את כולם בשקט להקשיב לזה שאני מכריז על סיום. אני הייתי המנחה של היום, גל העורכת, דניאל מתפרץ באמצע, ותודה רבה לנצמץ על הרעיון העלוב במיוחד. נצמץ אל תבוא אליי שוב, אני לא אוהב לארח אנשים כמוך, מה לעשות? בסדר, זה לא אישי. כן, בסדר. כמה מילות לסיום, נצמץ? מעניינים. מה מעניינים? תשמע, אני בסדר, אפשר לשמור את זה לאחר כך. אז ביי.
לא, רגע, אי אפשר ככה לסיים תוכנית. נעשה... We are the champions. תשאירו איתי. My friends. And we will keep on fighting to the end. לא, תסגור. תסגור, זה בסדר, אני ממילא הולך לעשות עכשיו פרסומת ללילה לבן. תשאיר. We are the... רגע, תזכור את ללילה לבן, לפני שאנחנו שרים את זה בפעם האחרונה. ללבן. די, דני. סגור, תעשה, סטופ. כולם יהיו בלילה הלבן, זה מומלץ, זה כדאי וזה טעים. פרצופי. טוב, אז הגיע הזמן לשיר הסיום. דניאל, בוא, אתה יכול לעשות לי קלוס. We are the champions.